עכשיו תעשה פנורמה לשמש. איזה חיוך! אני עוד לא הופעתי בסרטים שלך. אבל עוד איך התופעי. כולם מחייכים פתאום. הקצב, הקצב, הקצב! תמיד מזכיר לי שהיינו בכיתה י"א, היינו במסע מים אל ים, ועמדנו על ההר מירון, והיה ערפל של אורו מטר, אז המדריך אמר, פה זה מפרץ חיפה, פה הכנרת, פה... ליד המשטרה, הייתה משטרה בריטית שמרה לה, בו הייתה איזה נקמת דם שהייתה על הראש שלו, והוא שם את האוהל צמוד למשטרה. שבילי. נפתלי הדג, הפה קצת פתוח, לא מוציא אף מילה. מתחת לפוני עיניים כחולות. מזמן הצלבנים, ומי שמכיר היום את נפרת טוב יודע שאת הדרכים היפות והטובות עשו אבירי העיכה לטמפלרים, צלבנים, שעשו המון מהגורה טמפלר גזל שם. מי שיודע כאילו גרמנית, אז... מבוקר עד ערב עושה פרצוף בלבל בידיים, מלכלך תסתיני, וכולם הסתכלו עליו וצחקו, כן כולם צחקו עליו והתרחקו. קשה להיות בן אדם. נפתלי רוצה